היי, יס, הזמינו אותי לספר לכם על חייפון, האפליקציה המדהימה של חי בלעלהם. אבל למה שאני אספר? אני, אורי פסטר, הבמאי הבינלאומי, המנטור, שאני אספר, שהקריין יספר. הורידו עכשיו לאייפון או לאנדרואיד את חייפון, האפליקציה המטורפת של חי בלעלהם, ולא תאמינו מה יכולה לעשות. מה יכולה לעשות? אתה לא עונה?